אז אנחנו בעצם רוצים להסביר את הסיכונים שיש בניתוח. מדובר בניתוח הגדלת חזה שאת עומדת לעבור. המטרה של ההסברים היא לא להפחיד אותך, אלא לידע אותך ולעדכן אותך. מאחר והסיכונים עלולים להתממש בסיכוי נמוך, שלא יהיה מצב שתגידי לעצמך, אבל איך זה שהוא לא אמר ולא הסביר, ואם הוא היה אומר לי מראש, אולי לא הייתי עובר את הניתוח. כל ניתוח אנחנו פותחים את הרקמות וצורבים את כלי הדם כדי שלא יהיה דימום, ובדרך כלל בסוף הניתוח אין דימום. לעתים רחוקות מאוד קורה שאיזשהו כלי דם סורר אחרי הניתוח עלול לדמם, ואז אם יש כמות משמעותית של דם שמצטברת ברקמות, לפעמים צריך לעשות שוב ניתוח כדי לעצור את הדימום, לשטוף את הדם שהצטבר ולהחזיר את השתלים. לגבי זיהום, הניתוח נעשה תוך הקפדה מקסימלית על סטריליות, ובדרך כלל אין זיהומים. זה מאוד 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 נדיר. במידה ויש איזושהי דלקת, אפשר לתת טיפול אנטיביוטי שיכול לפתור את הבעיה, ולעיתים מאוד מאוד נדירות במידה ויש. הסיכון הכי משמעותי זה חלילה דחייה של השתלים, ואז באמת צריך לעשות שוב ניתוח, להוציא את השתלים, לחכות שהרקמות יחלימו, שהזיהום יחלוף, ורק לאחר מכן ניתן לעשות שוב ניתוח, להחזיר את השתלים. וזה מדובר בתחייה של השתלים. לגבי נושא של ההצטלקות, בדרך כלל הפתח הוא בכפל של השד, זה אזור שמתרפא מאוד יפה ומשאיר סימן עדין שבהרבה פעמים קשה מאוד לראות אותו. כמעט אין עם זה בעיות של הצטלקות. לגבי נושא של סימטריה ואי-סימטריה, אין אישה בעולם שהשדיים שלהם בדיוק אותו דבר. תמיד ישנם איזה שהם מבדלים בין צד ימין לצד שמאל. המטרה של הניתוח זה לייצר סימטריה טובה ככל האפשר ולשמר את הסימטריה. השדיים יהיו מאוד מאוד דומים אחד לשני, הם לא יהיו זהים לחלוטין, אבל אם יהיו איזה שהם הבדלים, אז הם יהיו הבדלים קלים. עכשיו, אם את מתחילה מאיזושהי סימטריה, אז בצד אחד, אם החזה קטן יותר, צריך לשים בצד הזה שתל קצת יותר גדול, בצד השני שתל קצת יותר קטן, כדי לנסות ולאזן. אם ההבדלים הם משמעותיים, צריך לשים בצד אחד יותר ובצד שני פחות. אם ההבדלים הם קלים, עדיף לשים את אותו גודל של השתלים ולהשאיר אותך עם ההבדלים הקטנים שיש לך מהבית. נושא של אובדן תחושה. תוך כדי הניתוח, לפעמים נפצעים קצות העצבים. קצות העצבים יכולים להתחדש בתהליך איטי שיכול לקחת חודשים ואפילו שנים. בחלק מהמקרים התחושה משתקמת וחוזרת להיות תקינה או קרובה לתקינה, אבל אי אפשר לדעת את זה מראש ואי אפשר להבטיח את זה, ועלול להיות מצב שעלולה להיפגע התחושה או בחלק התחתון של השד, או לעתים נדירות גם בפיטמה עצמה. לגבי השתלים, השתלים הם בטוחים מאוד, הם שלמים, והם צריכים להישאר שלמים במשך כל החיים שלהם בתוך הגוף שלך. קורה לעתים נדירות ששתל עלול להיקרע. התפקיד שלנו זה לוודא שהשתל תקין, ולשם כך אנחנו מבצעים בדיקה אחת לשנה. בדיקה שהמטרה שלה לבדוק שהשתלים תקינים, ואנחנו משתמשים גם בבדיקת אולטרסאונד כדי לוודא שהשתלים אכן תקינים. אם אנחנו מגלים, עלול להיות מצב שנגלה שהשתל לא תקין, פגום, קרוע, דולף וכן הלאה, ואז נדע שזה הזמן הנכון לעשות ניתוח ולהחליף אותו. אוקיי, ישנה טענה לכך ששתלים עלולים לגרום למחלות טראומטיות או מחלות אוטואימוניות. כשבודקים סטטיסטיקה, גם ככה מדובר במחלות מאוד מאוד נדירות. מדובר במחלות שהן יותר שכיחות אצל נשים צעירות שממילא זו הקבוצה של נשים שעוברת את הניתוחים האלה. אין שום מחקר שמוכיח קשר סיבתי ישיר שהשתלים הם אלה שגרמו לתופעה הזאת, אבל ישנם מחקרים סטטיסטיים שמראים שיש סיכון גבוה יותר קצת למחלות מסוימות, ולכן חשוב שתכירי את הסטטיסטיקה הזאת ותקחי את הדבר הזה בחשבון. בדרך כלל, כאשר השתלים הם תקינים, שלמים, והגוף לא תוקף אותם או לא מגיב אליהם, אז המערכת החיסונית לא מתעוררת בצורה חריגה. אבל אם יש לנו פגם בשתל, אם הגוף מתחיל לעורר תגובה חיסונית כנגד השתל, אז לפעמים זה יכול לערער את היציבות ואת התפקוד התקין של המערכת החיסונית, ועלול לעורר בנשים שיש להם ממילא נטייה בסיסית לדבר הזה, עלול לעורר תגובות חיסוניות.
שתל עלול להסתובב. שתל עגול, זה לא כל כך משנה אם הוא מסתובב, כי אם הוא יושב בצורה כזאת או כזאת או כזאת או כזאת, יש לו אותה צורה. בשתל אנטומי הרבה יותר חשוב שהשתל יושב בצורה כזאת, עם הפס בצורה הזאת כמו שאנחנו מתכננים, ולכן הכיס צריך להיות הדוק וצפוף סביב השתל, כדי שהשתל לא יזוז. אם השתל זז, הוא עלול לשנות את הצורה של השד. שוב, זה מאוד מאוד נדיר, זה קורה לעתים רחוקות מאוד פחות מ1%, אבל זו תופעה שצריך להכיר. ישנה עוד תופעה שנקראת התהפכות של השתל, שהשתל עושה סלטה ומתהפך כאשר הפנים הופכות להיות אחורה והבסיס הופך להיות קדימה. כל התופעות האלה הן תופעות שקורות בעיקר כאשר אצל נשים שאולי לא כל כך ממושמעות ולא כל כך מבינות את החשיבות של לקבע את החזה על ידי חזייה ועל ידי התנהגות נכונה שאנחנו מדריכים. בזמן הריפוי. בזמן הריפוי הגוף צריך לייצר כיס סביב השתל, והכיס צריך להיות הדוק ולהחזיק את השתל במקום. כאשר אנחנו עושים תנועות כמו קפיצות, ריצות, מרימים יותר מדי את הידיים, חוזרים מהר מדי לפעילויות ספורטיביות, לא לובשים את החזייה כמו שצריך, לא מקפדים על החזייה, שמים חזיות רופפות או לא שמים חזייה בכלל. אם אנחנו מתהפכים וישנים על הצד או על הבטן, כל התופעות האלה יכולות לגרום לכך שהכיס מתרחב סביב השתל. ברגע שהכיס מתרחב סביב השתל, לשתל יש יותר מקום לזוז, ואז עלול להיות מצב שהוא ישתחרר וישנה את המיקום שלו. שוב, מדובר בתופעה מאוד נדירה, אבל חשוב שתכירי אותה. לגבי כפלים וגלים בשתל. השתל הוא גוף זר, הוא בעצם אביזר שנמצא בתוך הגוף. כאשר הרקמות עבות ומוצקות, אנחנו ממששים אותם ולא כל כך ממששים את מה שנמצא מתחתם. כאשר הרקמות הן דקות ורופפות יותר, אנחנו עלולים להרגיש את הגבולות של השתל, וזה קורה לא במקרים מאוד מאוד נדירים, וזו תופעה תקינה. וכאשר הרקמות דקות עוד יותר ורופפות עוד יותר, לפעמים לא רק שאנחנו לא מרגישים ביד את הגבולות של השתל, אנחנו עלולים אפילו לראות את הגבולות של השתל ולראות את הפסים האלה של השתל. התופעה הזאת נקראת ריפלינג. במידה והתופעה הזאת מתרחשת, לפעמים אנחנו צריכים להציע איזשהו פתרון. הפתרון הוא בדרך כלל למלא שוב את החלל על ידי שתל גדול יותר שיתפוס את הנפח של הכיס בצורה טובה יותר, או לפעמים להדק את הרקמות אם הם יתרופפו, או לעשות גם וגם, או לגרום לעיבוי של הרקמה על ידי השתלת שומן. אז יש דרכים להתמודד עם זה, ושוב, זו תופעה שצריך להכיר אותה, היא נדירה, אבל באחוז מסוים של המקרים היא עלולה להתרחש ולהתממש. שורה תחתונה זה התוצאה של הניתוח. המטרה היא שאת תהיי מרוצה ומאושרת, וזה מה שקורה ברוב המקרים, ב-95% אפילו ומעלה מהמקרים. את ההצלחה של הניתוח אנחנו לא בוחנים לא אחרי שבוע ולא אחרי חודש, אלא אחרי שנה. אחרי שנה אנחנו מקבלים את התוצאה הסופית, ואז אנחנו יכולים לדון עד כמה את מרוצה ממנה. המטרה היא שתהיי מרוצה, וזה מה שקורה ברוב המקרים. במידה ואת לא תהיי מרוצה מכל סיבה שהיא, אנחנו ניפגש ואני אנסה להבין למה את לא מרוצה. אם אני חושב שמבין מדוע את לא מרוצה, ואם אני חושב שיש דרך לדאוג שכן תהיי מרוצה, וכדי שזה יקרה נצטרך לעשות ניתוח נוסף, נקרא לו, בכל שם שנקרא לו ניתוח נוסף, ניתוח משלים, או מה שזה לא יהיה. ההסכם בינינו הוא שעבור הניתוח הזה אני לא גובה שכר טרחה נוסף, אבל את תצטרכי לממן את ההוצאות שלו, לשלם את ההוצאות שלו, שזה אומר הוצאות של בית החולים עבור אשפוז, חדר ניתוח, הרדמה, שימוש בחדר ניתוח, ואם צריך להחליף את השתלים, כי אנחנו רוצים גודל אחר, או סוג אחר, או דגם אחר, גם את העלות של השתלים. ושוב, זה מאוד נדיר מהניסיון שלנו, אחוז המקרים שאנחנו צריכים לעשות ניתוח נוסף, הוא בסביבות 2.5-3%. דבר נוסף, חשוב שתביני, השתלים הם לא לכל החיים. השתלים, אנחנו ממליצים, קודם כל השתלים צריכים להישאר שלמים ותקינים במשך כל החיים שלהם בתוך הגוף שלך. ביום שבו נגלה או שהשתל עצמו לא תקין, או שהגוף שלך לא אוהב אותו ומגיב אליו בצורה לא תקינה, נדע שיש בעיה ונצטרך להתמודד איתה. אבל גם אם עברו בין 12 ל-15 שנה, זה הזמן הנכון להחליף את השתלים הישנים. מדוע? אנחנו מעוניינים להחליף את השתלים הישנים שלך, כל עוד הם עדיין תקינים, לפני שהם עושים לך צרות. מאחר
החלפה של השתלים הישנים כל עוד הם עדיין תקינים, זה ניתוח קל עם החלמה קלה ועם אחוזי הצלחה מצוינים. לעומת זאת, אם אנחנו לא נחליף אותם בזמן, ואז אנחנו נגלה שהשתלים שלך כבר לא תקינים, פגומים, קרועים, דולפים, והגוף תוקף אותם ומגיב אליהם ומצטלק מסביבם, אז הניתוח יותר מורכב וגם יותר יקר, ההחלמה יותר בעייתית ואחוזי הצלחה פחות טובים, ולכן אנחנו ממליצים להחליף את השתלים בצורה מניעתית בין 12 ל-15 שנה. דבר אחרון, את בחורה צעירה, את מתחילה את החיים שלך עם שתלים, בעתיד תרצי להיכנס להיריון, הריונות ולידות והנקות משנים את הגוף, ויכול להיות שהחזה שיש לך, שיהיה יפה אחרי הניתוח, כבר יהיה פחות יפה בשלבים מאוחרים יותר, ויכול להיות שנחשוב ביחד שזה הזמן הנכון לבצע מקצה שיפורים, עדכון גרסה, תיקונים מסוימים, ולכן חשוב שתקחי גם את הדבר הזה בחשבון. אז שיהיה בהצלחה.